Ladies and gentlemen, please welcome the Israeli performance Yovin. Yovin. The Israeli performance Yovin. Yovin. The Israeli performance Yovin. מכה חדשה נפלה על המדינה, החרטוטומניה. החרטוטומניה, דחף נוראי להכיל חרטות נוראיות את כולם. לדוגמה, בבוקרו של בוקר יום שישי היה ערפילית בוקר בשמיים. ואז אנחנו מתחילים בעצם להתעצבן. כשאנחנו מתעצבנים, אנחנו בעצם חושבים על הרבה דברים. שיהיה לי שם רוטף צ'ילי מתוק, רוטף צ'ילי חריף, שיהיה לי רוטף שום על ההמבורגר, שההמבורגר יהיה עם קצת חסה, עם עגבניות, שיש שם כל מה שאני רק רוצה עכשיו. אגב, כן, גם בצל זורם, אם אתה לא מתנשק אחר כך.